שלום, נעים מאוד. שמי אורי ליפשיץ, ואני הולך לדבר איתכם במשך 11 דקות הקרובות על איך להעביר הרצאה של 11 דקות. קודם כל, שמת לב מה עשיתי עכשיו? דבר הראשון שעשיתי כשעליתי על הבמה היה להציג את עצמי, להציג את נושא ההרצאה, וכבר אתם עכשיו יודעים פחות או יותר למה לצפות ועל מה אנחנו הולכים לדבר. בואו נפרוט את זה טיפה. בחצי הראשון של ההרצאה, אנחנו הולכים לדבר על כל הדברים שאתם יכולים לעשות לפני ההרצאה שלכם, כדי שהיא תהיה יותר טובה. בחצי השני של ההרצאה, אנחנו הולכים לדבר על כל הדברים שאתם יכולים לעשות בזמן ההרצאה, כדי שאנשים יקשיבו לכם יותר. הנושא הראשון, והוא באמת נשמע בנאלי, אני מתנצל, הוא לתכנן את ההרצאה שלכם מראש. אתם צריכים לבחור את הנושא הנכון, ואתם צריכים לבחור את הנושא הנכון לקהל היעד הנכון כדי שאנשים יבינו על מה אתם מדברים. זה לא טריוויאלי כמו זה נשמע. קודם כל, 11 דקות זה לא הרבה זמן, ואתם תרצו מאוד להתמקד בנושא אחד ספציפי כדי להעביר את הנקודה שלכם. בגלל זה מאוד חשוב לבחור נושא אחד מרכזי ולא לסטות ממנו יותר מדי. או כשאתם סוטים ממנו, ישר לחזור לנושא המרכזי שלכם. הרבה יותר קל ככה. באני מאמין האישי שלי, אני חושב שהטיימינג הוא קדוש. יש לכם 11 דקות להעביר הרצאה. תבדקו שההרצאה שלכם נכנסת ב-11 דקות. ברור, יהיו עיכובים, יהיו בעיות טכניות, שום דבר בארץ לא מתחיל בזמן, אבל עדיין, ההרצאה שלכם 11 דקות ונגמרת. איך יודעים שההרצאה שלכם נגמרת אחרי 11 דקות? פשוט, בודקים, מעבירים אותה בבית, לאישה, לחברים, לחתול שעבר ברחוב. העיקר, למדוד זמן, לקבל ביקורת אחר כך, שאנשים יגידו לכם, אוי, לא הבנתי על מה אתה מדבר, או לחילופין, זה היה מוצלח, זה פחות, ולהכין. רובכם תרצו להכין מצגת. מצגת, על מצגת טובה, מצגת רע, אפשר לדבר המון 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 זמן. אני אביא שתי גישות שאני מאמין בהן. אחת מהן זה של ג'ון בואנו. אולי אתם מכירים אותו מהתחרות הידועה, Dance Your PhD. הוא הבחור שאמר שזה יהיה רעיון יותר טוב עם דוקטורטים, יציגו את העבודה שלהם בריקוד במקום במצגות פאורפוינט. זה עובד להפתעתם. הוא לא מאמין שצריך שיש מצגות פאורפוינט בכלל. אבל זה יותר נוח לרובם. אז בואו נלך עם הגישה של גיא אוסאקי. אם אתם לא מכירים אותו, גיא היה המטיף הראשי של חברת אפל. אחרי שסטיב ג'ובס שכנע לכם לקנות מוצר, התפקיד של גיא אוסאקי היה לשכנע אתכם באמצעות מצגות פאורפוינט, לספר לכל החברים שלכם איזה מוצר נהדר זה. עכשיו, הוא המציא את כלל ה-30-20-10, שזה אומר, שימו לב טוב, 10 מצגות, 20 דקות, פונט 30. כן. שזה אומר, לא יותר מדי פונט, אני ראיתי מצגות עם המון המון טקסט בהם, זה הולך לאיבוד. כשיש לך הרבה טקסט במצגת שלך, קהל עושה אחד משני דברים. או מקשיב לך, ומתעלם מהטקסט, מה שאומר שלמה שמת את הטקסט מלכתחילה, או קורא את הטקסט ומתעלם ממך, מה שאומר שאתה קצת מיותר. וחבל, אנחנו אוהבים להיות על הבמה, אנחנו אוהבים שמסתכלים עליהם. 10 שקפים, 20 דקות, אז אצלנו זה 11, זה חצי מהזמן, שקפים עדיין יכולים להיות 10, לא יותר מדי. אנשים מתייאשים מהדברים האלה. עכשיו, אני לא יכול להדגיש בשום דרך עד כמה חשוב, כבר אמרתי זה שוב, אני אחזור על זה. הרצת ניסיון לאנשים אחרים. זו הדרך הכי טובה שלכם ללכת ולהשתפר. אבל אין סיבה לעשות את זה רק ככה. אם אנחנו עוברים עכשיו לחלק של ההרצאה עצמה, רטוריקה זה משהו שהתחיל במסופוטמיה העתיקה, או לפחות משם יש לנו עדויות, והמשיכו לפתח את זה ביוון, המשיכו לפתח את זה ברומא, ועד ימינו. תקראו קצת. תלכו ויקיפדיה, יש ערכים מאוד טובים, אבל בואו ניגע לכמה נקודות באמת פשוטות בעניין הזה. קודם כל, תדאגו שיהיה לכם עותק מודפס של ההרצאה שלכם. למה? אנחנו עולים על במה, אנחנו מתרגשים, לפעמים אנחנו שוכחים את השורה שלנו, מה הרעיון הבא שלנו, זה מקל עלינו, שלא פתאום נעמוד מול הקהל ונגיד, מה הנושא הבא שרציתי לדבר עליו? כן, blackout. בסדר? כי זה קורה. ורצוי שנהיה מוכנים גם להתגבר על זה. הקהל מאוד סלחן לגבי זה שפשוט נסתכל לרגע על הנייר שלנו ונגיד, זה בסדר.
אבל להיזהר מהמלכודות הקלאסיות. לא להקריא מהדף. קהל יכול לשמוע כשאתם מקריאים מהדף. הוא יכול ממש להרגיש מתי אתם מעבירים עמוד כשאתם מדברים. גם אם תקלמתם את זה בעל פה, אל תדקלמו בעל פה. דברו עליו, תסתכלו עליו, תשימו לב בדיוק איפה הוא נמצא, תסתכלו עליו, תפנו אליו הרבותים, תחייכו מדי פעם, תמיד יש בחורות יפות בקהל, כולם נראים יותר טוב כשהם על במה, אין סיבה שלא. עכשיו, כמה עובדות על החושים האנושיים. גם חוש הראייה וגם חוש השמיעה נמשכים לשינוי. זה אומר שאם משהו זז, אנחנו מסתכלים עליו, גם לא רצונית. זה אומר שאם משהו משנה את הצלילים שלו, האוזן נמשכת אליו. בסדר? בגלל זה, כשאנחנו מדברים בקול מונוטוני ולא משנים את האינטונציה שלנו, אנשים מאבדים מניין ונרדמים. אל תעשו את זה. אל תזוזו יותר. תזוזו מספיק. תנועות ידיים שמדגישות מה שאתם אומרים, אבל לא לוקחות את כל תשומת הלב הצידה. בסדר? אם אני עכשיו אתחיל לעשות ככה, אוי, אני אראה את הקול שלי! כל תשומת הלב הולכת לשינויים האלה ומפספסים לגמרי את המסר שאני מנסה להעביר. עכשיו, מרחב הבמה שלכם הוא מאוד פשוט, הוא מתחיל איפשהו, מהנקודה שבה אתם רואים את הקהל והוא רואה אתכם, והוא מסתיים איפשהו כאן. אם אני אמשיך עוד שמאלה עכשיו, שקף עליי, מסנבר אותי, אני מטיל צל שמושך אותו מים את תשומת לב של כולם, כי הוא יוצר ניגודיות מאוד חזקה. חבל, אני מאבד תשומת לב של אנשים ממש בלי להביא כלום. שימו לב תמיד מה מרחב הבמה שלכם, איפה אתם מטילים צל, ותקפידו לזוז קצת, תקפידו להזיז את הידיים, תקפידו לשנות את האינטונציה שלכם, בייחוד כשאתם מדגישים משהו. זה חשוב. עכשיו, עוד כמה טריקים רטוריים קטנים וזולים. בקבוק או כוס המים, כי לפעמים אתם מאוד מאוד רוצים הפסקה, אתם רוצים להיזכר במה הנקודה הבאה, אתם רוצים לנסח, או אתם פשוט רוצים... הפסקה רטורית חזקה כדי להרגיש משהו. זה עובד, תדאגו שיהיה לכם. כלי מאוד מאוד מועיל. עכשיו, כמו כל אדם שהיה על במה, יוכל לומר לכם, אנשים כשהם מתרגשים מדברים מהר יותר. זה אומר שכשאתם על במה אתם בדרך כלל תדברו הרבה יותר מהר, ההרצאה שלכם שהכנתם בקפידה ל-11 דקות, פתאום תתקצץ, תיגמר כבר 8 דקות ואתם לא תדעו מה לעשות עם זה. אבל אם מראש אתם מתאמנים, כשאתם מעבירים את ההרצאה מלכתחילה, לדבר בסלואו מושן מאוד לאט, אז גם כשתתרגשו, אתם פשוט תחזרו לדבר במהירות הרגילה שלכם. שזה נחמד, כי זה בדיוק מה שאנחנו רוצים להגיע. אני אגע עכשיו בנושא מאוד בעייתי. גימיקים. אנשים מאוד אוהבים גימיקים. למה? גימיק מושך תשומת לב. גימיק זה מגניב. גימיק גורם לזה שיזכרו את ההרצאה שלי. יש המון המון גימיקים. קלאסים ביניהם, לזרוק שוקולדים על הקהל, לכבות אורות להדליק. להתחיל עם איזשהו חפץ יוצא דופן, להפוך את ההרצאה לאינטראקטיבית על ידי זה שאתה שואל שאלות, להשתמש בכל מיני פרופים, כמו הדף שלי עם המילה בלקאוט קודם, זה היה גימיק, זה היה רק כדי להדגיש משהו. מה הבעיה עם פרופים וגימיקים? הבעיה עם פרופים זה שמהרגע שאתה משתמש במשהו יוצא דופן, אפילו סתם, פטיש, בסדר? מהרגע שהשתמשתם בו, תשומת הלב הולכת לפרופ ונעלמת מהמסר שאתם מנסים להעביר. איך פותרים את זה? מאוד פשוט. תמיד דואגים שהפרופ ידגיש נקודה, ולא רק יהיה שם בשביל הצחוקים. ואז הוא נהפך מסתם חפץ מוזר על הבמה לכלי שבאמצעותו אתם יכולים לעשות את העבודה שלכם ולהדגיש את הנקודה שאתם רוצים להעביר. עכשיו, אנחנו ממש לקראת הסוף. והייתי רוצה לסיים קצת בציטוט של אפלטון מהדיאלוג גורגיאס, שמדבר בו על רטוריקה. והוא נותן לנו אזהרה קטנה. שימו לב, זה נכתב כבר לפני 2000 ומשהו שנה, אבל עדיין חשוב להקשיב לו.
זה טבעם של הרטוריקה והרטוריקה, שזו אינה צריכה לדעת מה טיב העניינים עצמם, אלא רק שתהיה בידה תחבולת מה של שידול, עד שהיא תיראה בעיני מי שלא מבין, כאילו היא יודעת יותר מאלה שבאמת יודעים. אפלטון עושה הבחנה מאוד מאוד חשובה בין רטוריקה שקרית ורטוריקה אמת. רטוריקה שקרית זה כל מה שדיברנו עליו עכשיו. זה טריקים שאנשים יקשיבו לך, יבינו את מה שאתה אומר ויזכרו אותם. רטוריקה אמיתית מדברת על איך להעביר משהו שהוא אמיתי ונכון לאנשים אחרים. אז באמת שאין טיפ יותר טוב שאני יכול לתת לכם, מאשר שפשוט תדעו על מה אתם מדברים. אנשים מרגישים את זה. תודה רבה לכם.